תתחממו. יש לי משהו שאני מקשרת בנקודה האחרונה ששי היא שאלה הערה אלייך. כי אם ניקח את הנקודה ההפוכה ממה ששי דיברו, לא על מקרה שאובייקטיבית יש סייג והנאשם או לא ידע קיומו, שאובייקטיבית אין סייג, אם אדם מאמין בטעות, הוא מאמין בטעות שהוא תינוק נפל, הוא מאמין בטעות שהוא... זה מקרה שיכול להיות יש הגנה, הגנה מדומה, אבל יש הגנה. וזה נכון. לא לכל הדעות. מה? וזה? לא לכל הדעות. לא בדיוק. או. או, לא. לא מייבנים הגנה, אלא שכעיקרון... אין הגנה. זה מצמיח. עשו את זה. אם באמת זאת העידה, יש שאלה איך זה מתקשר עם ההצעה שלך, שהאיום יהיה גם אובייקטיבי וגם סובייקטיבי. כי אדם יכול לבוא ולהתקשר. גם אם האיום לא היה אובייקטיבי, אני אימנתי שיש אובייקטיבי. תנו לי לפחות הגנה מדומה. כן, אבל זה מילות החוק, כן?